יאללה, תחנקי, נו. יאללה, תפסיקי את ערבי. נו! בצד. הם לא חייבים להיות באותו סדר. שירה, שימי כמה שלוש ואת הרביעי בצד. הנה, אתה הרביעתם. את הרביעית מאזנת על האף. בדיוק. נו! נו יאללה, את יכולה לדבר את זה, נו. מה, היא צונקת, היא לא יכולה, מה? אני לא אמרתי בפרק, זה בא נו תפתחי את הפה שלך כבר. אני לא אוכלת את זה, לא, הנה, היא שמה, נו. טופי. תאכלי טופי? טופי ברכה. תביא לך. טופי של קיבי. היא דחפה כל הפה. תביא לי אז כדור טוב. מה? רגע, רק קצת שיקור מותר שלנו קיבי. יואו, מה את עושה? זה לא הגיע, אני לא ידעתי. את לא שאלת אותי, תפילה. לא הבטיח את אישורי למרכזים. למה אתה שיקור ומנשק לאור את התות המותר ופה לא? אני לא מבין. חרתי תותה, אני מתנצלת. לא, אתם יודעים שרוסה לא אוכלת חביתה מאז? עוד התחלנו חביתה. למגביל היית אמור להכין אצלי חביתותה בחורף, אבל לא משהו. באמת? חביתותה? כן, זה מה שהכינו לנו באילת. את מבינה? חביתותה. מה אני אכלתי? מה? חביתונה? לא, פודונה. מה זה ממש קטן, מה הקטע? חכי. 20 אני רוצה. תקשיבי, גם אם תשימי 40 זה לא יהיה גדול. אני לא אהבתי את ברכתי אישורים ושמחתי. תראי, יורקת פה לכל הגעים. זה נראה לי, כמו אצל הרופא זה סיני. ייפול על מזבד. הוא לא שם סקר. כן, נכון, אתה צריך כזה להגיד לה, מה אין לו אסיסטנטים? וכזה לשתות, כאילו, שזה יישב לך את זה. אבל הרבה שנים יש אסיסטנטים. אז כבר הרבה שנים בשכונה שלכם, את מכירה אותו, גבריאלו? יש שם בקיצור השיננית, היא פרסית. עכשיו, היא שמה לך ככה שחור בשיניים, ואז את יושבת, דוחפת לך את הראש לתוך הפה. כזה ככה. טוב, שימו לב. נתנת? נו מה, די? שימו לב, תראי להם כדור. אוי ואבוי. בואי לפה. ביי, תתקרבי. אבל תתחיל לשיר. לא, זה כמו ממחטות הנסיסה שאני מקנחת בנדה. לא תתקשירי עם זה בפה. קדימה, לא יציר. כולם לצור. שירה. לא ללמוד. שירה סדור. קדימה, תחליטו. תגידי רון תחתונים. הכל בחוץ, מאמי. תגידי רון תורכמן, אני רוצה שתבוא למפרט שאתה גגן בשיניים. פתאום זה ביוטיוב, מה זה נתתי את הפנים לחברה שלי לשעבר. לא, אלי. שימו מוצ'ה. שלום. רון תורג'מן. אתם צוחקים, בסוף כל אחד לקח לי זווית. לא, לא, את צריכה שתפרה לא תדקלם. המשימה של ענת אחרי זה היא לתת ביט בזה. קודם תאכלי את זה. אוי, זה כמו בקוני רמל שהוא שם בגוזים. לא, תפסיקו לדבר, אתם מעודדים אותה להפסיק. רון תורג'מן. שירה, להתעלף לא יעזור. אני שמתי לב על אבל לשירה יש גוש בראש בתוך הגרון. זה לא שאמרנו לה למצוא את זה. שימו. לא, מה זה הכי לפרסל בישבו? תעלו את זה ליוטיוב. תקשיבי. אני בדרך זה מגיע. כל הפה שלך סליחה. זה נראה כמו זה של הרופא שיניים שמביאים לנו. תראה, קדימה, תעשי לזה. תעשי לו. אני זאת דעתי. תעשי שהערבים ירקו על
למי יש פה 3 בנים וגם הם לא בדיוק. זה לא כי אופק הוא חי. מה? הנה היא מוצאת. נפרדה ממנו, תראות אותה בית. נפרדה ממנו. אוי, שירה, כן. זה עולה ליוטיוב, זה עולה ליוטיוב. פשוט תאכלי את זה ותגמרי את הסיפור. היא לא מלך חזיר, היא לא הורידה את האצבע. תראו את האהובה של מריאטו. אני לא מסופקת. בואי נראה לאכול משהו מורכי.